אנחנו הזמנו גם ילדי גן חובה, הנה גן גלית, בואו, אנחנו נמתין עוד כמה שניות שילדי הגן יגיעו. איפה הם ישבו? הם ישבו על החומה מאחורה. בסדר, אתם תתחילו וילדי הגן ייכנסו ויכווינו אותם למקום הנכון. הבנים של כיתה ד' לרדת מהחומה, שם ישבו הילדים של הגן. החודש שנפתח רעיון חוץ כסלו, החודש השישי בלוח העברי. השורש העברי כ"ל מציין תקווה וצפייה, בהתאם לכך נהוג לייחס את שמו של החודש בתקווה לבואם של החג. בתאריך כ"ה בכסלו זה אנו חוגגים את חג החנוכה, המכונה גם חג האורים. החג נקבע על ידי יהודה המכבי ואחיו בשנת 165 לפני הספירה, לזכר חנוכת בית המקדש וציון. לאחר שחולל על יהודי האלילים בימי הרדיפות שרצו היוונים את הדת היהודית. חז"ל מסבירים את הסיבה לשמונת ימי החג. לאחר שבית מקדש תואר, נותר רק פח אחד של שמן שלא טומאה על ידי האלילים שהיה בו כדי להעיר יום אחד. קרה נס והשמן הספיק להעיר ל8 ימים בבית מקדש. בימינו נוהגים להדליק את החנוכיה לזכר הנס, ובכל 8 ימי החג מתפללים תפילת הלל וקוראים בתורה את פרשת חנוכת המשכן. נרות חנוכה מסמלים בעיני היהודים את אור החירות והניצחון. בחג זה נוהגים לחלק לילדים דמי חנוכה ולקנות להם מתנות לחג ולשחק בסביבונים. הכל קרה בסוף בית המקדש השני. אלכסנדר מוקדון, מלך יוון, כבש ארצות רבות ושלטה. לאחר שמת עברה מלכותו לעבדיו, שאחד מהם היה המלך אנטיוכוס. מלך רע ואכזר היה אנטיוכוס, ורצה שכל אנשי מלכותו ישתחוו לפסו. הקשיבו, כרוז המלך מודיע. עליכם להקים חזירים ובהמות מאוד לכבוד אלילי עבר. אסור ללמוד תורה, אסור לשמור שבת, אסור לקיים ברית מילה. מי שלא יקיים בגזרת המלך ימות בעינויים קשים. אסור ללמוד תורה, אסור לשמור שבת, אסור לקיים ברית מילה. הלך, הם לא הצליחו לשבור אותנו. היוונים ניסו את כוחם גם נגד משפחות שלמות. הם פנו לחנה בשבעת ימיה וביקשו מהם לאכול מבשר חזיר. כל הבנים ביחד עם אמם הזקנה הכריזו באוזניהם, אנחנו מוכנים למות ולא לעבור על דברי תורתנו. כך מתו 7 הבנים בעינויים קשים. בכי וזקן נשמעו בכל מקום, והארץ כולה התעטפה באבל. בימים ההם חי בעיר מודיעין שליד ירושלים כהן זקן ושמו מתתיהו ולו 5 בנים, יהודה, יוחנן, שמעון ואליעזר. אוי לי, כי נולדתי לראות את בית המקדש שומם ואין עומדים בו בגלל גזירת המלך. אוי לי שאני חי בדור שבו יהודים רבים מאחיי ממאירים את דתם. במקום לעבוד במקדש הם זוכרים חזירים לכסלי יוון. אוי לי שיהודים אמיצים ונאמנים לתורתם נאמנים ונאמנים באלוהים קשים. אבא, מדוע תבכה? במקום לבכות עלינו לצאת למלחמה על אויבינו, נילחם בהם ולא נמות אנו ובנינו. אם לא נילחם עלינו ועל תורתנו, הם ישמידו את כולנו, כפי שעשו לחנה ושבעת בניה, וכפי שעשו לרבים מאחינו. צודק התבנית. אנשים מעטים, החלוצים, חשבו סביב מתתיהו ובניו, ויחד הם נלחמו במאורות, ושם הם נערכו למלחמה בערב.
החיים במערות היו קשים מנשוא. לא תמיד היה להם מה לאכול או מה לשתות, וימים שלמים הם לא ראו אויו ולא נשימו אוויר. לי מתתיהו הכהן, אמנם בא בימים כבר וזקן, אך לצידי עומדים 5 בנים. אנחנו למתתיהו בנים, אנחנו ביחד מתכוננים, יחד נתגבר על היוונים. יחד, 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 עם אמונה גדולה בפנים. יחד, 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 נתגבר על היוונים. יחד, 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 עם אמונה גדולה בפנים. יחד, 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 נתגבר על היוונים. אני מתתיהו הכהן, אמנם בא בימים כבר וזקן. תני להשם אליי. מתתיהו הזקן לא החזיק מעמד בתנאים הקשים וחלה במחלה קשה. לפני מותו אסף אליו אל בניו ומסר להם את צוואתו. זכרו את מעשי אבותיכם אשר מסרו את נפשם והצילו את עמם. זכרו את יהושע ואת כלב ואת דוד שניצח את גוליית, ולימדו מהם כי אין לפחד מאדם רשע גם אם הוא חזק ומים. אבותינו בטחו בהשם והוא הושיע אותם. החזיקו במצוות התורה והמשיכו לנקום באויביכם. במילים אלה נפרד מתתיהו מבניו והם קברו אותו במודיעין עירון. כאשר שמע אנטיוכוס שמתתיהו ובניו מורדים בו, כעס גדול ושלח לשם את שר הצבא להשמידם. שר הצבא הגיע בליווי צבא גדול ועצום, 40,000 חיילים ו7,000 סוסים ופרשים, כולם חנו בעמאוס, העיר היוונית הגדולה. פחדו מאוד בראותם את הצבא הגדול, והם כל כך מעטים. צבאו מתקרבים למחנה יהודה כדי להילחם בהם במועדת החשוכה. אך יהודה עוזב את המחנה. יש לו תכסיס צבאי. אוף, איפה יהודה ואנשיו? אנחנו לא מוצאים אותם. הכל חשוב, לא רואים כאן כלום. איזה עלייה קשה, אני מת. ויודעים עליי, כמה נפלתי מילה. איפה הם יכולים להיות? בינתיים יהודה ואנשיו התגנבו בשקט אל מחנה היוונים הגדול באמאוס.
הביטו, המחנה שלנו נשרף באש. אנחנו כאן מחפשים את יהודה ואנשיו, והם שם שורפים את המחנה. אוי ואי, מעטים ניצחו את הרבים. קדימה, בואו נחזור למחרת בבוקר ראו יהודה ואנשיו הנלחמים את כל המחנה הגדול של היוונים בורח במהירות במורד הערים אל עבר חוף הים. הם בורחים, פחדנים, צבא כל כך גדול בורח מקום את אנשים. ניצחנו בקרב, ניצחנו במלחמה, היהודים ניצחו את היוונים. נס גדול ענק. אנו מהצבא הנורא, חפים מידי האנשים. זה למקדש ונחדש פה את עבודת השם. בית המקדש איתנו כל הימים, ימים רבים של לחימה שם. בית המקדש איתנו כל הימים, ונתנו דרך נחושה. נחמוך הבית עם השם, נחמוך הבית עם השם, נחמוך הבית עם השם אלוקים, מלכות ישראל שוב נקים. שוברי ישראל בכל העולם כולו בכ"ה בכסלו את חג החנוכה. חנוכת המזבח, חנוכת העבודה במקדש ואת ניצחון הטוב על הרע. האמת על השקר, האור על